לילה טוב, אנחנו בתחת תפילות, עוד פעם מהתפילות הארוכות, צדי א', אל אחד יחד ואחד, ייחודך נותן שלום בעולמך, שנאמר בו, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. לכאורה, עצם זה שהוא אומר, י' כבקה, זה כבר מדבר על אחדות. כמו שידוע שאחד ועוד אחד זה י' כבקה. 13 ו-13, א' ח' ד' של אחד ועוד אחד, אחד ועוד אחד, או פעמיים אהבה, פעמיים באהבה, זה י' כבקה. שכך כל מאורותך, למה פעמיים? כי אנחנו בעולם של ריבוי, ובעולם של ריבוי צריך לייחד פעמיים. להגיד אחד גם בבוקר וגם בערב. טוב, סטיתי מהנושא. אז שכך כל מאורותיך מתייחדים בייחוד אחד, ושם יש להם כל תוקף וכוח שאין שום אחד יכול להזיז אותם ממקומם. בעבור זה ישראל עמך, טוב, אפרת, בעבור זה ישראל עמך קוראים לפניך שמה ישראל, השם אלוקנו שם אחד. אז זהו, כשמתגלה הכוח של האחדות, הוא קשור בשלום. באותה שעה נשגב שמך הקדוש, י' כבקי ברוך הוא, בכל כוח שלו. מי יוכל לקטרג לשלומו? אומרים שאחד השמות של הקדוש ברוך הוא זה שלום. ולכן יש בעיה להגיד את המילה הזאת בכלל במקומות לא נקיים. איזה רעיונות יש ליהדות הזאת. לפיכך, השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. השם תשפוט שלום לנו. כמו לשפוט את, את הסיר. מעניין הפסוק הזה בישעיהו. אז גם פה יש שפיטת שלום, לא עם תת אלא עם תף. אני חושב שזה... רגע, לפני רגע היה לי זה משהו בראש. תשפוט. נכנסתי בראש עכשיו רק העניין של לשפוט, לשפוט, אבל קודם היה לי צריך אחר. לשפוט כמו לייפות. אני דבר שזה ארמית אולי. השם תשפוט שלום לנו, אבל זה גם נשמע כמו... לא, זה כמו לשים את ה... לשפוט זה הרי לשים את הסיר על, ה... על... את הקומקום על האש. לתת שלום זה שניטל בגלות שבו ותזנח משלום נפשי. גלות זה הפוך משלום. מצאנו את הפסוק לזה. באיכה. ותזנח משלום נפשי. ובשעה שתיגאל שכינתך מיד היא שלום בחילך שלווה בארמנותיך. ועם הגאולה בא השלום. השלווה והשלום, אגב, זה לא מקרה. היא שלום בחילך שלווה בארמנותיך. אני שמתי לב שהפסוק הזה שבהמון שינים. שאלו שלום ירושלים שלי אוהבייך. היא שלום בחילך שלווה בארמנותיך. יש משהו רך בשין הזה, שבאמת הוא שלום ושלווה. ובשעה שתיגאל שכינתך מידי שלום בחילך שלווה בארמנותיך, שהיא שבת. הנה, נתחבר גם לשבת, תכף נתחבר גם לשופר, אל תדאגו. שהיא שבת, שין בת, שבת שלום. מיד חבור עצבים אפרים הנחלו, מלשון מנוחה. שכל הבנות ישראל יהיו עובדים, ולא יהיו נזכרים עוד, ויאמר בהם יבוקש את עוון ישראל ואיננו. אז זה הולך ביחד עם מחיקת עוונות, מחילת עוונות, כי אי השלום, זה שאין שלום, זה בעוונותינו הרי, סוף סוף. ואת חטות, חטאת יהודה, עכשיו חטות זה צריך להיות, ולא תמצאנה, כי אסלח לה אשר אשאיר. וזה, הוא משתי את עוון הארץ ההיא ביום אחד. פסוק בזכריה. עוד פעם, עניין של ניקוי וטיהור החטאים.
הרי ישראל מקווים לך ונשענים על עמיתך, לחבר כל מאוריך בחיבור אחד, בחוט שיאמר בו והחוט המשולש במהרה לא ינתק. אז יש עניין של לחבר את כל המאורות, והחיבור העיקרי הוא בשלוש, כמו קליעת צמה שהיא דווקא בשלושה חוטים. זה השלושה הקווים שלהם, ימין, שמאל ואמצע, שזה גם בכלל בכל עניין עולם התיקון, למי שלומד את הדברים האלה, אז זה המפתח לכל התיקון, שהדברים מסתדרים בימין, שמאל ואמצע, ולא אחד בתחת השני. שהוא שין של שבת, וזה העניין של שבת ששמו, את השין הזה בהתחלה, שין מחובר עם בית, בית תף בסוף, עם בת. שהוא שין של שבת שבו כלולים, עכשיו כיוון שלא ראינו עד עכשיו אני חושב, קהל עדה וישראל. זה בחינה אחת של שלוש הרגליים של של שין. או כהנים, לוויים וישראלים. בכלל שלושה אבות, אברהם, יצחק ויעקב. כל הדברים האלה, זה, הוא אומר שזה בעצם מגיע למקום אחד. וחוץ זה עולה בתקווה שלהם, וזה תקוות חוט השני. אז דיברנו על חוט, חוט משולש. עכשיו מחברים את החוט המשולש לתקווה, ותקווה זה גם קו כמו חוט. דיברנו על זה הרבה פעמים, שהתקווה זה סוג של חוט. קו, קו מחבר, והוא חוט שמקשר כל המאורות בחיבור אחד. איזה יופי. גם התקווה מחברת את כל, את כל המאורות בחיבור אחד. ובתחילה, כשעולה, נעשה שלשלת. כשעולה, צריך להיות, מה כתוב פה? כתוב כשעולה, אני חושב שצריך להיות שעולה. ובתחילה, כשעולה, נעשה שלשלת. והוא התכוון פה לטעם הזה של שלשלת, שמצויר בטעמי המקרא כקו רוטט כזה, ותכף תראו שהוא קושר את זה באמת לתרועה של שופר, לטוטוטוטוטוטוטו הזה של השופר. והרי כאן שלושה קולות של שופר שישראל מוציאים לפניך, וזה הקול קול יעקב, שהם מוציאים תקוותם לפניך מתוך יושר ליפם ותמימות שלהם, וזה תקיעה שעולה ביושר לקראת יחודך. וואו, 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 איך נפלנו בדיוק על השופר היום. וואו. הצליל הראשון, התקיעה, הצליל הפשוט הזה, הישר, הקווי, זה התקווה. אנחנו לומדים עכשיו כוונות שופר חדשות. מוצאים תקוותם לפניך, אני חייב לקרוא את זה עוד פעם, שהם מוציאים תקוותם לפניך מתוך יושר ליבם ותמימות שלהם, שזה קשור ליעקב באמת, וזה תקיעה שעולה ביושר לקראת ייחודיך, אחד, יחיד ומייחד, ומיד הולך לתקן כל קלקוליהם של ישראל שיאמר בהם ביום ההוא, ביום חבוש ה' את שבר עמו, זה המשך הפסוק, ומשתי את עוון הארץ ההיא ביום אחד, ביום חבוש ה' את שבר עמו, מחץ מכתו ירפא, בואו נמשך את הפסוק. וכן אור זה מתפרש לחמת צדדים שבהם, שנאמר בהם סוב דה מלך הצבי על הרוואטר, שהם טורין דה פירודה, זה הרי החושך, הרים של פירוד, אז כאילו האור בגלל זה מתפרש לכמה צדדים, אבל יש לי רושם שזה דווקא במקרה הזה זה סוג של תיקון. שהם תורים דה פירודה, וכן כל שופר יעשה שברים שברים. אז זה היה תו, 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 כמו גבעות כאלה. ובאור זה ליבם נשבר לפניך, לב נשבר ונדכה. אז השברים של השופר, שופר, לגמרי מקבילים לשבירת הלב. ואז מה? הרופא לשבור הלב. וכשמחבר השברים, עדיין נשאר שלשלת נוטה לכאן ולכאן. אז זה התרועה. איזה יופי. אז יש את השברים, ואיתם שבירת הלב, והשברים האלה זה בגלל הרי ואתר, שזה משהו מבוטר, שהאורות מתפרשים לכמה צדדים, בגלל הקלקולים שלנו. זה הכל חבישת הפצעים שלה, ביום חבוש השם את שבר עמו, חבוש השם את שבר עמו. אבל אחר כך, זה מתיישר אבל לא לגמרי, אז זה אגב זה בדיוק התקיעה התימנית. התקיעה התימנית בתרועה זה לא טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, וגם לא לולולולולו כמו הקורדים. זה הו-הו-הו-הו-הו, משהו כזה, זה מדהים לשמוע התקיעה התימנית.
אז יש מישהו חרק פה בכיסא וזה נשמע ממש כמו איזו תקיעה. וכשמחבר השברים עדיין נשאר שלשלת נוטה לכאן ולכאן ואינו מתיישר, וזה תרועה. עד כאן קולם של ישראל, הכל קול יעקב, בשלוש מדרגות שהם אש, מים, רוח. לכלול בהם שלוש מדרגות של ישראל, החוט המשולש ודאי. תקיעה, שברים, תרועה. וואו, אש, מים, רוח. אני יש לי רעיונות, חשבתי שאין לי, אבל דווקא נראה לי שיש לי. אש זה כנראה תקיעה, כאילו זה מהלב, זה הקו הישר הזה, זה. שברים זה באמת כמו גלי הים, יש עניין בשברים שהם כמו גלי ים. זה גם, במילה שברים יש את המילה ים. ותרועה זה רוח. פחות יש לי מה להגיד, איך אבל זה כמו באמת איזה משהו פחות מטלטל מאשר המים, כאילו, שהם יותר מוצקים. וזה קשר. שלושת הקווים האלה יוצרים, שלושת הבחינות האלה, זה חוט משולש שלא ינתק. אם הוא לא מנותק, אז זה קשר. שהם מתקשרים בכלל להעביר שקר מן העולם. זה, כן, זה דבר ש... מוטיב שיחזור פה. בהמשך, אני זוכר את זה בהמשך. יש הרבה תפילות פה שמדברות על עניין של קשר שקר. שקר קשר, צריך להגיד. קודם חושך, אחר כך אור. שקר מתקן על ידי הקשר. ואז נהיה אחד. ואז נהיה אמת. תקיעה אחרונה, לך היא. וואו. אני אומר לכם, זה פשוט כוונות תקיעת שופר. נוסח הרמח"ל, לא על פי האריז"ל. זאת אומרת, זה ממש, וואו. צריך לחשוב על זה בראש שנה. התקיעה האחרונה זה של הקדוש ברוך הוא. אז התקיעה הראשונה שלנו, ועוד שברים, התקיעה השונה שלנו, אני מסכם, זה הלב, זה התקווה. התקיעה, השברים אחר כך זה הלב נשבר ותיקון החטאים, ואחר כך יש איזו בחינה פחות, באמת דין ערפיה, דין פחות קשה, שזה התרועה. ואז יש תקיעה שזה שלו. זהו, כאילו שופר גדול כזה. כי האחרונה לחי שבא ביום הוא התעקה בשופר גדול, מיד הוא בא עובדים בארץ אשור, והנדחים בארץ מצרים, השתחרו לשם, הר השם לירושלים, נכון? ציטטתי בסדר פחות או יותר, ישועתך קיוויתי אדוני. זהו, תפילה ארוכה, אבל עשינו סיבוב שלם, משלום, וואו, מדהים, ממש סיפור שלם, מהמושג של השלום, דרך ענייני החוט המשולש, החוט המשולש, אז זה התקשר לשלוש בחינות בתקיעת השופר, אז שכחנו את השבת שם בדרך גם כן, סליחה, ובסוף קשר שמתקן את השקר ונהיה האמת, והשופר גדול. וואו, כוונות שופר, אלו, איזה יופי. טוב, נתראה בעזרת השם במוצאי יום ראשון בהמשך השיעור הזה. קלח פתחי חוכמה, מחר בעזרת השם בצהריים, אחרי הצהריים הגדולים. או אחרי הצהריים. לילה טוב.